המצעד המזרחי הרשמי של חריף לשנת תש"ע בשיתוף קליק לים התיכון גאה להציג. שמח להציג. נרגש להציג. זמרת השנה. שרית חדד, זה בטח כבר לא מרגש אותך, שוב זמרת השנה. היי. שלום, מה שלומך? בסדר גמור. אז זה כן מרגש או לא מרגש? בטח, מה זאת אומרת? זאת אחלה מתנה לכבוד היום הולדת שלי. שהחודש? החודש הזה, כן. וואלה, ב-20. ב-20 לספטמבר, יפה. טוב אני. תשמע, זה בטח שזה מרגש, זה כיף גדול, זה כבוד גדול, וזה מדהים. תסכים איתי שהשנה זה קצת מפתיע, אלבום חדש לא יצא. במהלך השנה, אבל שחררת שלושה שירים מאוד מאוד מצליחים, זה היה רגע גדול עם אייל גולן בתחילת השנה, בלי שבא ככה באמצע, ו-Do You Love Me כסינגל ראשון אלבום חדש. קרוסלה גם. אה, נכון, וקרוסלה גם. קרוסלה. נכון, נכון. אז אולי בגלל שלא יצא אלבום זה אולי אפילו קצת יותר מרגש, לא? כן, תשמע, זה מאוד מרגש. דווקא כמו שאתה אומר, שלא יצא אלבום והקהל אוהב את זה, זה מאוד מתחבר לשירים ולמוזיקה, בטח, כמובן. בואי נדבר קצת על Do You Love Me. יאללה. איך נולד הרעיון לחדש את השיר? הוא יצא לא מזמן, כבר ככה הפך להיות להיט גדול בתקופה קצרה. איך נולד הרעיון? היינו אצל הנרי, אבי ואני, והוא שר לי Do You Love Me. אז אמרתי לו, כן, מאוד. אז אמר לי, לא, יש שיר כזה, Do You Love Me. שיר שהוא שמע אותו בצעירותו, כמו שאומרים. ואז הנרי אמר, יואו, אתה לא מאמין, אני רוצה להשמיע לך את השיר הזה עכשיו. אוקיי. Okay. הגיע אליי מהפייסבוק, והקלטנו את זה לפני איזה חצי שנה בערך. Mm-hmm. וזה שיר הומוריסטי, שיר הומוריסטי שאנשים מתחברים אליו מאוד, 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 מאוד. שיר מדהים. ולמי שלא יודע, מדובר בשיר לבנוני, משנת 1978. משפחת בנדלי. יפה. אז תספרי קצת מה מתוכנן באלבום החדש שרית, ובכלל בשנה שבאה עלינו לטובה. אז באלבום החדש יעבדו ארבעה מפיקים מוזיקליים, שי ראובני, הנרי, יעקב למאי ותמיר צור. שירים קצביים, כליליים, הומוריסטיים, אלבום מספר 20. וואו. הולך להיות אלבום כליל ומגניב. הופעות כן מתוכננות לשנה הבאה? כי זה משהו שהיה לנו קצת חסר בשנה האחרונה. האמת היא שהופעות יש כל הזמן, ברוך השם. אני מופיעה הרבה באירועים. לא, אני מדבר על הופעות, את יודעת, הופעות עם קופות פתוחות. כן, בוא, אתה יודע, בוא נוציא את האלבום. ואז אני אתחילה לעשות חזרות, וכן, לפתוח קופות. בשיר הנושא של האלבום האחרון, מרוץ החיים, שיצא לפני שנה וחצי, את מדברת על זה שאין לך זמן לנוח. זו הייתה אמירה כלפי הקהל שאת יוצאת לחופשה מבחינת המרוץ המוזיקלי, כי אנחנו רגילים ממך לאלבום בכל שנה, כמו שאר האומנים בז'אנר. נכון. האמת היא שלא תכננתי את זה ככה. אוקיי. הייתי עסוקה מאוד בעבודה, בהופעות, ולצאת לחופש, נראה לי שלא בזמן הקרוב. מבחינת הסדר של האלבומים. כן. השנה האחרונה התאפיינה בעלייה גדולה של הצלחת הז'אנר הים תיכוני. את מרגישה שזה טרנד זמני או משהו שישאר כאן שנים? חושבת שזה מבורך, כל מה שקורה עכשיו עם המוזיקה המזרחית, ואני מאמינה שזה יישאר לעוד הרבה זמן. אנשים אוהבים, מתחברים, מתרגשים מזה, רוקדים עם זה, עם השירים האלה. אז זה מדהים, זה כיף. מה את מאחלת לעצמך לשנה הבאה? בריאות הגוף והנפש, ולהמשיך להצליח, ואני רוצה לאחל לכולם. שנה טובה, שנה מתוקה, שנה מלאה באנרגיות חיוביות, בהצלחות, בהתחלות חדשות, ואהבת חינם בעזרת השם. שרית חדד, אנחנו מאחלים לך שנה מוצלחת במיוחד, אפילו יותר ממה שאת מצפה. זמרת השנה אמן. של המצעד המזרחי הרשמי של חריף בשיתוף רדיו קליק לים התיכון. תודה רבה. תודה, ואני רוצה גם להודות לכל מי שבחר בי. תודה רבה, אני אוהבת אתכם, לכל המעריצים שלי. שמלווים אותי לאורך כל הדרך, לכל הקהל המדהים. תודה, תודה, ואני שולחת לכולם נשיקות. ביי ביי. ביי.